אני מפחד. באנו לעצור אותך. אני מפחד, אני פוחד. תביא להם את הכדור. תגיד לי מה זה גן ילדים? היית צריכה לתת להם משרד לטפל באירועים של כדור? אז מה, סוף סוף ככה תבואי לבקר אותי. מה העניינים? תביא להם את הכדור, איפה? תן להם לפזר אותם ליום שישי ככה, לצאת הביתה לאכול קובה. מה? גם אני נהיה על האש. למה, העודף מכינה? תקשיב, הלאה. העודף מכינה קובה? אני מכין. תקשיבי, אני זה חייב... אתה מכירה את העצר? יופי, נעים. אני חייב שתמנו לו, הכדור לא תפגעים בזה. לא, תקשיב. לא, תקשיב. אני לא צוחק. שיוצאים מאלי בן שלוש, יום ראשון אתה בא לאלי בן שלוש, תגידו, אני פתחתי אירוע על נערים, הגיע המשטרה, אני רוצה את הדוח פעולה, אני אשאר את הדוח פעולה. לא, תקשיבי, זה אז לא לרפורצה, פעולה. אתה טוען שהכדור פגע אני לא לך. טוען, לא, תחקרו את הילדים עכשיו. אני לא יכולה, אני לא יכולה לא, עכשיו. שנייה, לא, אני לא מתכוון. איפה הילדה שלך? תבין לנו אותה. בואי תראי כאן, זה לא... תגידו, נספיק לגלעד. בואי, המנהלת שלי פתוחה. הכדור פוגע בפלטות, זה בודק אותם, כל הבית כדור. לא, חצי? מה עשית כל רגע, אני רוצה שתזכו את השמות של הילדים. באמת, אני מבין שם, זה לא קשור למכירים, אני לא מכירה, אני רוצה שתהיה להם את הכדור, אני אציין את המספר נערים ואת השמות שלהם, אין בעיה. כשאתה תבוא לאלי בן שלוש, תגיד לנו את הדוח פעולה, הוא ייתן לך. לא, אני כבר לא חושב. זה כדור. אני רוצה ללכת, זה אירוע שטותי, אני לא מתעסקת עכשיו עם הנזילות שלך, אני רוצה את הכדור. אני רוצה את הכדור. אני אקח כל התחנה הזו שלא נותן לי את הכדור. עכשיו לא... אני בא, עכשיו. למה שטויות? את תגלמת את זה? לא רוצה. את בתור... אני אשת חוק, אני לא מתעסקת ממך, אני רוצה... לא, את אתה מתעסקת פתחת איזה אירוע... בנזקים. אני לא. יש לי פה אתה נזקים. מתבלבל, מותק שלי. לא. אתה פתחת... יש לי פה אירוע מ-2 עד 4, אני רוצה שתפני אותה. אין בעיה, עכשיו כולכם... עכשיו תפני אותה. לא רק רוצח, אלה גם במגרש. את תתעסקי, אני לא אין כזה, לא נותן לזה כזה, לא נותן להם, לא, אתם עלי דוח, אין בעיה, אני למעלה תביא את הכדור שאני יכולה לראות את הדוח הזה. תתחקרי את האנשים, אין בעיה, תביא לי את איפה פגע, הכדור. לא, תתעסקי את העבודה שלך כמו שצריך, תביא לי את הכדור. לא, תביא לי את הכדור. לא, אני לא נותן שום דבר, לא חופרת. אתה מסרב? אתה לא רוצה להביא את הכדור? אני לא אתה מסרב לעיקור? אתה תהיה עצור היום. אני לא מסרב לשום דבר, אתה מסרב? אתה מסרב? אני לא, אתם עלי דוח, אני בלדוק בניידת, אתה תבוא. את תתחקרי את אתה הילדים, לא תעשה לנו ביזנס עם קשקושים שלך, זה לא עובד עליי ראש העיר שלך, אני הפועלית מותק שלי. יש פה לא, אין בעיה, לך יש בעיה. בגג, קדימה. מה זה קדימה? קדימה, תביא את הכדור. מה זה קדימה? קדימה יצא לא עבד אחוז החסימה, מה זה קדימה?
מורכב על גניבה, קדימה. עכשיו כל האירוע יתהפך עליך, חבל. כן, יתהפך עליי. יתהפך עליך. אתה לא משתף איתי פעולה. אתה יכול לתת לילדים האלה את הכדור, אתה רוצה עוד שמישהו ישלם לך פה את הנזק, לא מוטי, זה לא עובד עליי. זה מה שאת חושבת. זה מה שאתה חושב לעשות, אני לא פראיירית מוטי. כן. יאללה. אתה עולה, אני מנהלת בעלה ביטולה לא, אני לא יודע איפה כזאת. אני לא מוכן לתת להם לי. שכחתי ידיתי, זה מה שאני מתכוון. אני בדרך כפרה, על הדרך עליתי איתה, נתחשת להתעסק בדברים האלה, הוא בחייך. תביא את הכדור, תן להם. לא, היא לא תתנהג. אבל היא שימה את המשמרת, לא היא רוצה ללכת, אבל יאללה. היא לא תתנהג. תכל'ס, מותר להתנהג ככה על פי חוק, אפס. מה העניינים? טוב. בסדר. טוב. מה, אתה כדור לפה? כן. נו, אז לצד, מה נהיית בורר עכשיו? לא, אני אמרתי לו להביא את הכדור עכשיו. דנה, אני לא משחקת משחקים רצק, מצידי להיות פה עד 4 אחרי צהריים. הוא הולך איתי לתחנה על גניבה. נקודה. נקודה, הוא חושב להפוך את זה, לעשות מזה כסף, אין מותק, אני זה לא ראש העיר שלכם. איך את מדברת? אני סותרת, איך את מדברת? איך אני הופכת את האירוע עליך? איך קל לעשות את זה? את הופכת אותו עליי? בוודאי, אני יכולה. את הופכת אותו עליי? לקחת להם את הכדור, אתה לא מחזיר? איפה הכדור שלהם? אני לא יודע איפה הכדור. יופי, לא נכון, אתה אמרת שאתה תיתן לי את הכדור והוא בתוך הבית. לא, אני אמרתי לאן יכול אתה אמרת? עכשיו אני אעכב אותך על גניבה, איזה קטע, איזה חציל. איזה חציל. יאללה. שלי החציל הרבה יותר. יאללה, נתן לו, ארץ, תביא את הכדור! לא. די, כבר, אני לא יודע איפה. הרצל בוק, אני עכשיו לא צוחקת. רגע, עכשיו. שמשמרת צהריים יטפלו בו. את מעכבת אותי לחקירה? על גניבה. אף על פי שאת לא צודקת. אני צודקת. איך את אם אני לא צודקת? צודקת, יש קפסיטי. איך את צודקת? איך את צודקת? אז מה את קובעת? אני אשת חוק, אתה לא. את אשת חוק. אתה לא. אני הייתי מתבייש להיות. אני הייתי מתביישת להיות אתה. אבל לא משנה, זה בעיר הזה. לעולם לא תהיה. אני בוודאי לעולם אני לא לא תהיה. ארשה לעצמי להיות אותה. אני די, תני לניידת, אני מנהלת את האירוע. בוא בבקשה. עכשיו את עוצרת אותי? לא, אתה מעוכב. אני מעוכב אתה לחקירה. מעוכב על מה? לחקירה. על על מה? גניבה. בקרבה של מה? על גניבה של הכדור של אני הילדים. לא יודע, כדור אף. אתה אמרת לי שהכנסת אותו הביתה לפני אני דקה. לא אמרתי לך, אתה אמרת את את זה. משקרת. אתה משקר, אתה חי בפנטזיה. קדימה, בוא. את משקרת. יש לי שאלה, אתה מסרב לעיכוב? אני אתה מסרב לבוא לא איתי? מסרב לשום יפה, דבר. אתה לא מסרב? לא, אני רוצה שתקחי דוח מהילדים. תחקרי את הילדים. לא חוקרת. את לא אני חוקרת? אחליט, אני אחליט. לא, את לא תחליטי, את תעשי את העבודה שלה. אני מחליטה. את תעשי את העבודה שלה. כן. עכשיו אתה תראה. את קובעת עובדות, מה, את שופט בבית משפט? איך זה לא ייגמר? זה לא ייגמר. אנחנו הולכות הביתה בדיוק עוד שעה. אין בעיה, אני... שלח לי כל ניידת לעכב מישהו בכוח. עדיף. יאללה, תודה. עדיף פה את ראייה. אתה לא מביא את הכדור? איזה כדור? שביקשנו לך להביא ממנו. באתי, הבן אדם אומר שכדור יפה, יש לו. אז לך מה, משל לכתוב אותו מקום. באתי אליו, אני באתי כן, יש שם של לא, לא, הוא חבר, מה אתה אומר? אני יודעת, אני מכירה אותו, לא מכירה אותו. סליחה, אדוני, אני עכשיו מעכבת אותך לתחנה, הוא לא יושב איתך פה. הוא יושב תכבד אותי, איתי אני כל מבקשת זמן אותך. שאני פה. אתה מכבד אותי? הוא פה אורח שלי, מה? מה זה? בבקשה. לא, שב, אתה אורח שלי. קום בבקשה. יא אימא, איזה אירוע שטותי תראו לאן הגיע. בבקשה, תעשה לי טובה. אני לא רוצה לחקור אותך, אני חוקרת תורנית עכשיו. יאללה, נשמה. תעשה לי בבקשה, אני טובה. מבקש ממך. הנה, מכבד. מכבד. את מוציאה לי את האורחים מהבית שלי? אתה מוכר. מרגע זה, תקשיב בבקשה, תסתכל. עכשיו, 2:19 דקות. אתה מעוכב לתחנה. אבל הוא לא יעשה פה סדר בשכונה, לקח את הכדור, תחזיר, נקודה. כן, אבל את גם צריך לעשות משהו... אני לא קשורה לרטיבויות שהוא מראה לי, גברת. אני לא קשורה לשטויות האלה. אבל אנחנו את לא קשורה. אבל כל פעם, עובד כל יום, משפט. כל יום, את קשורה למלא דוח. לתחקר את הילדים למלא דוח. תחזיר להם את הכדור, אני לא אני לא יודע איפה הכדור. לא, הוא לא יודע, אנחנו לא יודעים איפה, נפל על הגב. מה זה? אני מאמינה לכם. לא, אבל לא רוצה, שטויות, אתה אומר לעצמך את השבת, אבל זה אתה, זה לא שלך. אין בעיה. אני הולכת הביתה לילדים שלי. נו, זה לא עובד גנה שלך. ואת מתה לעכב אותי, אה? אני חייבת לעכב אותך. אתה יודע למה? שתבין שלפעמים כשאתה מקבל את הנט גבוה, תלמד לרדת ממנו, אדוני. תחזיר לילדים האומללים האלה את הכדור, ותחיה אתה לא אומלל. אתה מאמלל את כל העיר. מי הוא פה אומלל? אין מה לעשות. קדימה, יאללה. קדימה. עכשיו אני שואל, את מעכבת אותי לחקירה? כן, מעכבת אותך. אז אז סירוב מה? לעיכוב.
סירוב לעיכוב, אתה מסרב אז קדימה, בוא. אז מה? קדימה, גניבה. קדימה, גניבה של כדור. זה שכל הבית שלך מצולם, אני לא רוצה על האירו של גפר עלי. יאללה, מה, מיקום. קדימה, הגניבה. הגניבה של מה? של הכדור של הילדים. גניבה של כדור? אבל הכדור אף נגינה, אני לא יודע איפה הכדור. אתה מקודם אמרת לי שהכדור בבית. את אומרת, אני לא אמרתי. אתה רוצה לקום? אתה רוצה לקום? אתה רוצה להיות מעוקב? אני אז קדימה, כן, קדימה. הוא לא רוצה לקחת כדור, זה עכשיו מתהפך עליו, זה בעיה שלו. מישהו אמר לך שלא לקחת את הכדור? מישהו... לא, את אומרת את זה. את אומרת את זה. את מבסוטית. את מבסוטית. אני רוצה שהיא תתחקר... היא עכשיו... שנייה. יובל, איך תדבר איתו? לך תביא את הכדור, תביא את הכדור, יאללה. ברור. הוא לא יכול להיגמר בכדור. לא, זה כדור בשבילך. זה בשבילי? בשבילי זה נזקים. אני לא פתחת אירוע. אבל קודם כל... הילדים